לא, זה ג'ל. לא רק כלום. לא בחומר. אבל מה זה הדבר הזה, החומר הזה? זה ממש מעמקה. מה זה, לבא, בוט? זה מים. זה מים. מים משולעים בוץ? הבוץ הזה הוא פשוט מכסה לי על המצלמה. מה, קיבלת שפריט? כן. שפריט חזק על המצלמה. זה לא חשוב, זה לא חשוב. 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 זה לא חשוב.
בכלל, זה לא הוא.
go, it's okay. נכון, מה זה? זה ממש לא יום. גם בשחור, אנחנו רואים עכשיו כל מטר כזה שנראה... מה לא שומעים? תמיד הוא מראה, אמר לי, אמרו, שבניתי את הטיור, אני הייתי מתקורא מהתן הזה, אבל אני חושב את הטן הזה מגיע, גבי הטן הזה דורך שלנו, נראה, עזב לך, אז כבר תפרע לרצת. לא מוכרים עליך, דוגמה. שמיע, זה. לא, לא, אני לא עושה משהו, בשביל נראה לי אותי. זה צינור. תודה בחורים. תודה, תעלו לי. אמיר גדליה נראה כמו אלה מהפלמ"ח שכבשו את מצדה. בואי נאמיר, ראה לי מקום הזה. תן לי את הוידאו. לא, אני מצלם בפי. לא, אתה לא יכול לצלם, זה כל עדים וחבל על המכשיר. נורא. הנה, אני מעיר לך עם השעון. להתראות, ארוחת ערב ב8. לא, משם יש וידאו, עבד עליהם. יש וידאו. איפה? יש אנשים שיורדים. השאלה היא לזה. דודו, לא יודעים את הדרך חזרה! ראו, מכאן את נוסעת לבטן האדמה. בטן, זה המסע, בטן. לא מעביר כמה שם, בבקשה.